שלום לכולם. אז אני רוני ליזרוב, מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס, ואני אחראי על Flow HDL בחברה, וכלי הפיתוח והווריפיקציה ל-ASIC ו-FPGA. אז אני אשמח אם תרשמו את השאלות שלכם ב-Q&A, אוקיי? ואני אענה על השאלות בסוף המצגת. נמצאת איתי כאן קולגה שלי, עמית, שתעזור לי עם הפול, שמהן שאלות הקדמה בצורה אינטראקטיבית שתראו אחת מהן כאשר נעבור על האג'נדה של היום. אז ונדבר בשעה הקרובה על איך מעבירים, איך אנחנו בעצם מעבירים אלגוריתם ממטלאב וסימולינק למשהו שניתן בסופו של דבר לבצע באמצעותו אימפלמנטציה לדיזיין של ASIC או FPGA בצורה יעילה. ואני רוצה להתחיל עם תמונה ריאליסטית של איך דברים מתנהלים בתעשייה היום. אם נסתכל על נתוני המחקר של חברת מנטור גרפיקס מהשנים האחרונות, רוב הפרויקטים של ASIC ו-FPGA לא עומדים בלוחות זמנים שנקבעו להם. והרבה מהזמן הזה מבוזבז על וריפיקציה. וכידוע לכם, אני בעצם מציג את הדברים כי הכנסת שגיאות לתוך ASIC זה דבר מאוד יקר, ובעצם עוד פעם מצריך ריספין שעולה הרבה מאוד כסף. ובנוסף לזה, כאשר אני מדבר על פרויקטי FPGA, הבעיה אפילו יותר חמורה, מפני שאחוז גבוה מהפרויקטים עובדים על דיזיין שהבטיחות בהן היא קריטית, והרבה פעמים לתכנון שם יש בגים לא טריוויאליים שעוברים לפרודקשן. אז ברור שהדבר הזה יקר, ואם לא, אף יותר. אז למה זה? למה יש כזה מאמץ או קושי לתכנן בצורה נכונה ולעמוד בזמנים? אז, והסיבה היא שדיזיין של ASIC או FPGA היום הוא בעצם דיזיין של System on Chip, ודורש אוסף של כישורים של אנשים שונים שעובדים בסביבות שונות. בדרך כלל אנחנו נתחיל ממהנדס המערכת, ודרישות אלו יזרמו מטה למישהו שמתכנן את האלגוריתם, אותו אחד שמכיר את המתמטיקה ומחליט שזהו האלגוריתם שצריך ליישם על חומרה. לאחר מכן המפרט עובר בעצם שלב לשלב בתצורה של מסמך כתוב או איזשהו כלי מפרט כזה או אחר. ובסופו של דבר מגיע למהנדס החומרה שצריך ליישם את האלגוריתם. פעמים רבות כותבים את הקוד בצורה ידנית, VHDL או Verilog, ומנסים להתאים את האלגוריתם שאיש האלגוריתם פירט במסמך. ובאותו זמן הוא צריך לבצע גם אינטגרציה עם מהנדס האנלוג או התוכנה, אוקיי? ואז שם את הכל ביחד, ומהנדס הווריפיקציה צריך להגיע למקומות שונים, בתהליך ולבדוק האם הדבר הנכון באמת מתבצע. אז כשמסתכלים על כל זה, יש הרבה הזדמנויות לשגיאות שיכולות להתרחש בתהליך. מהעובדה שקשה להעביר מפרט במסמך ובעצם במסמך כתוב. ובנוסף לזה, פעמים רבות הדרישות משתנות במהלך מחזור המוצר, נכון? זה לא תהליך שקורה פעם אחת, בעצם זה קורה שוב ושוב. ודרישות משתנות או מלמעלה בדרישות המערכת, או מלמטה במפרט החומרה שצריך להגיב אליו. אז כל זה יוצר שינוי בלוח הזמנים של הדיזיין. אז איך מטלאב וסימולינק עוזר, נכון? אני מאמין שאנחנו עוזרים בכך שאנחנו מספקים סביבה שמאפשרת לכם או לרובכם לעבוד ביחד. אם אתם מהנדסי מערכת או מהנדסי חומרה, מהנדסי וריפיקציה, מטלאב וסימוליק הוא בעצם כלי מידול רב תחומי שמאפשר לאנשים שונים לעבוד ביחד ולשתף פעולה, מאשר שכל אחד יעבוד בסביבה שלו.
דבר נוסף, נניח שהאלגוריתם שצריך לשמור את הכניסות ויציאות שלו כטסט וקטורס, לדוגמה, ולהעביר לאחר מכן לאיש החומה, בעצם לעבור את אותה חומה הזאת, כן? אז עכשיו ניתן בעצם להעביר בסביבה שלנו בעצם משהו שאנחנו קוראים לו executable spec, כן? משהו שניתן להריץ לצד התכנון החומרתי, כדי שתוכלו להשוות אליו, כך שאם תתבצע שגיאה, תוכלו לזהות ולתקן מוקדם בתהליך באמצעות כלי ניתוח כמו סקופים או ספקטרום סקופ, ובעצם למצוא את יחס השגיאה לדוגמה. וכשהארכיטקטורה מוכנה והוכחתם שיש התאמה לאלגוריתם שהתכוונתם לתכנן, ניתן לייצר קוד שהוא גנרי וניתן לקחת אותו לחומרות שונות. ואותו קוד גם עוקב בסופו של דבר, וזה אחד היתרונות, זה עוקב אחרי האלגוריתם ואחרי הדרישות. אז כל זה מאפשר לכם לבצע שינויים בצורה מהירה, עם שינויים במפרט או בחומרה, ניתן לבצע את השינוי, לסמלץ, לייצר קוד וחוזר חלילה. אז הכלי המרכזי שנדבר עליו הוא ה-HDL קודר. כלי שלוקח דיזיין ממטלאב וסימולינק ומייצר קוד סינתזבילי. אבל אני רוצה לציין שה-HDL קודר הוא לא כלי קסם. אז אל תצפו לקחת כל אלגוריתם מטלאב שכתוב לסימולציה תאורה בלבד ולייצר קוד אוטומטי ל-HDL. זה לא כל כך פשוט. לכן, מהנדסי חומה שנמצאים כאן, התפקיד שלכם למעשה קריטי מתמיד, והכלי לא בא להחליף את מה שאתם מבצעים. מה שהכלי מבצע למעשה זה לספק יכולות שיקלו על העבודה שלכם, על ידי עזרה באוטומציה וביצוע כל המשימות שצריך לבצע בצורה ידנית, כמו בחינת ארכיטקטורת חומרה, ניתוח וקבלת החלטות על פיקס פוינט וכתיבת RTL שתואם למודל שלכם. אוקיי? Okay? והכלי בנוסף לזה גם מספק IPs, אוקיי? אז הרבה מהדברים שרציתם או אולי לתכנן, ויכול להיות שכבר קיים או קיים ב-IP blocks שמוכן לשימוש, אם זה ב-Digital Signal Processing, Communication, LTE, 5G, Wireless או Vision ועוד. ואם אתם מתכננים דיזיין ל-ASIC, הרבה אנשים ירצו לתכנן IP מ-0, וזה בסדר גמור. הכלי מספק IP blocks בסיסיים שמאפשרים לתכנן חומרה אופטימלית משלכם, או בעצם לבחור בבלוקי IP שמוכנים לשימוש. בנוסף, אנחנו מספקים קוד HDL שאראה עוד מעט, ותוכלו לראות שהוא קריא למדי בהשוואה לקוד ידני שתוכלו לכתוב. ויש גם את היכולת לבצע עקיבה בין הקוד למודל שהגיע ממנו. וכל זה, מה שציינתי, בעצם מאפשר לי להסתגל לאותם שינויים בצורה מהירה, כמו שציינתי. אם יש שינויים במפרט, ניתן בצורה מהירה לייצר קוד ולבדוק ולהגיע לחומרה במהירות. אז יש לנו עוד איזושהי שאלה בפול, מה רמת הידע והניסיון שלכם במטלאב וסימוליק? אז אם אתם מתחילים עם אלגוריתם מטלאבי, איך עוברים ממצב שיש לי אלגוריתם למשהו שתוכלו ליישם על HDL, על רכיבי ASIC ו-FPGA? אז הדבר הבא שנבצע, אנחנו נעבור על דוגמה שתראה לכם איך לבצע זאת. ולפני שאני אעשה את זה, אני רוצה לציין את הסיבות שנעבוד עליהן. אז הרבה מכם מכירים וכבר משתמשים במטלאב היום ומבצעים דברים כמו טיפול במערכי נתונים גדולים, ביצוע פעולות מתמטיות בצורה מהירה וויזואליזציה של אותם נתונים עם פלוטים וספקטרום פלוטס. אבל
אנחנו נשתמש בסימולינק בנוסף, והעובדה שסימולינק, שהוא בעצם דיזיין שמבוסס על בלוקים או דיאגרמות, למעשה היא סביבה הרבה יותר טובה לביצוע דיזיין חומרתי באמצעותה. אחת הסיבות העיקריות היא של לסימולינק יש את מושג הזמן, וכשסימולינק מבצע צעד זמן או טיימסטפ, זה דומה מאוד לחומרה כאשר מתבצע רייזינג אג'. אז למעשה זה ממופה בצורה ממש טובה לסביבת החומרה, וזה מאפשר להשתמש בסביבה שלנו כדי להעריך איזו ארכיטקטורת חומרה אני זקוק לה, האם אני צריך לדוגמה לבצע סיריאליזציה של האלגוריתם על מנת לחסוך בחומרה, או למגבל את האלגוריתם על מנת לאבד דגימות מרובות בכל קלוק. ולהיות בסביבה מבוססת בלוקים מאפשרת לי בנוסף לזה בעצם ויזואליזציה של הדאטה טייפ שלי, כן? שעובר דרך מסלול הסיגנלים ובעצם קריטי בתהליך התכנון, אותו פיקס פוינט שזקוקים לו ביישום חומרתי. אז תהליך העבודה האופייני שאנחנו ממליצים יראה כך. לקוחות רבים מתחילים עם מטלאב, ואנחנו קוראים לזה הגולדן רפרנס, וזה בסדר גמור. מה שאנחנו נעשה זה שאנחנו נביא זאת לסביבת הסימולינק, ונשווה את הארכיטקטורה לגולדן רפרנס. ככל שנתקדם, יכול להיות שבעצם ככל שנתקדם אנחנו נבצע את אותם השוואות בכל פעם אל אותו גולדן רפרנס. עכשיו, יכול להיות שתצטרכו ליצור משהו שנקרא implementation reference, ונראה את זה בעוד רגע, אבל זה למקרים בהם היישום שאתם תרצו לייצר בעצם, או תייצרו, יספק תשובות שונות מהאלגוריתם המקורי. אז זה יהיה מקרה שבו נרצה לייצר איזשהו רפרנס אלטרנטיבי כדי להתאים למה שיקרה בחומרה. ואז אנחנו בעצם נעבור לסימולינק, נוסיף ארכיטקטורת חומרה, נבצע את אותו פיקס פוינט ונייצר קוד ואופטימיזציה. אז הדוגמה שאראה היא הפולס דטקטור. אז בעיקרון אנחנו נתחיל עם נשלח איזשהו waveform, אוקיי? בעצם בשידור. ובקליטה נוסיף לו איזשהו רעש על מנת לדמות את אותו תהליך קליטה. אבל כל עוד אנחנו יודעים מה שלחנו, אוקיי? נוכל לחפש את אותו פיק באמצעות איזשהו correlation filter. וברגע שביצענו את זה, אז כשנדע שקיבלנו את האות ששלחנו, נוכל לנתח את המידע ולמצוא את מיקום הפיק. אז הדוגמה היא פשוטה, אבל פרקטית מאוד, ושרואים הרבה בתקשורת או באפליקציות רדאר. הדוגמה הזו שתראו, יהיה לה קישור בסוף המצגת, היא self-guide tutorial תוכלו לבצע בעצמכם, ואני מעודד אתכם לנסות ולהכיר את ה-workflow. אז השלב הראשון שנבצע זה לקחת MATLAB reference ולהעביר את זה לסימולינק. אז אם אתם מסתכלים באופן ספציפי, אז אתם רואים שה-MATLAB שלי, שהוא הרפרנס, כן? מיוצג כווקטור או frame based, אם תשימו לב. כן? ה-RX בעצם יוצג לי כווקטור, ויבצע בעצם עיבוד על נתח של מידע, בעצם צ'אנק של מידע בכל פעם. אבל בסימולינק זה לא עובד כך. ברגע שעוברים לחומרה, אז ברגע שעוברים לחומרה, המידע שנכנס מה-A to D יספק רק כמה דגימות, אם לא דגימה אחת בכל פעם, אוקיי? אז אנחנו צריכים דרך לייבא את המידע שהוא אלגוריתם frame-based אידיאלי למשהו שהוא קצת יותר דומה למה שאנחנו זקוקים לו בחומרה. אז בואו נראה את זה בדמו.
אז אם אני מסתכל על הרפרנס שלי, אוקיי? אז יש לי פה כמה שורות שבעצם יכינו את לנראות בעצם את השידור שלי, בעצם את הפולס, ואני הולך לשדר את אותו פולס ולהוסיף לו את אותו רעש, כן? אז תשימו לב שהסיגנל הזה של, או הוקטור של ה-RX, הוא בעצם וקטור של 5,000, בעצם וקטור או frame-based, כן? ומה שאני אתרכז, ובעיקר האלגוריתם שלי יהיה, זה שתי השורות האלה שאנחנו רואים כאן, אוקיי? זה בעצם שלוש פונקציות, אז מה שביצעתי פה, ביצעתי איזושהי קורלציה על מנת לזהות את הקואפישנט שלי, ולאחר מכן ביצעתי את פעולת הפילטרינג, הפונקציה הראשונה שאני הולך להשתמש בה, עם אותם קואפישנט, ולאחר מכן פיצוע ABS, הפונקציה השנייה, ובנוסף לזה את אותו מקסימום, על מנת לזהות את הפיק ואת הלוקיישן. אוקיי? שלוש פונקציות, גם אני יכול לראות את התוצאות פה, ממש את השידור, קליטה וזיהוי. אוקיי? שאר הקוד, אסביר עכשיו, זה בעצם אותו hardware friendly implementation שדיברתי עליו, אותו מעבר מפריים בייסט לסקלר, אוקיי? אז בעצם מה שאנחנו מייצרים פה, אנחנו בעצם ממירים ממקס גלובלי, מקסימום גלובלי שביצענו פה, למקסימום לוקלי. אנחנו בעצם מייצרים איזשהו buffer שבכל פעם, אז קודם כל אני מייצר איזשהו for, על מנת לייצר את אותם samples, אבל אני מייצר buffer שיקח לי את 11 הדגימות בכל פעם, ולאחר מכן אני בעצם מבצע שהוא if של שאלה של אם אתה הדגימה, אני כל פעם לוקח את הדגימה האמצעית בתוך הבאפר, ושואל האם אני גדול משכני. אם כן, ובנוסף לזה אני גם גדול מאיזשהו threshold, שהthreshold הזה בעצם יהיה ה-noise floor שלי, כן? אז בעצם זיהיתי את הפיק וגם את המיקום שלו, אוקיי? אז איך הדבר הזה ייראה בחומרה, בסימולינק? אז תשימו לב שבסימולינק הפעולות שנבצע הן באותו סדר של המטלאב קוד, כן? אז אני כל פעם מקבל את אותו RX, מבצע את אותו filtering, כן, אותו פעולת filter עם ה-correlation filter שדיברתי עליו, עם ה-coefficients, לאחר מכן פעולת ה-ABS, המגניטוד, ולאחר מכן המקסימום. אז משהו קטן לגבי ה-computing, אני קצת רימיתי כי מה שעשיתי פה, אני לא ביצעתי את פעולת המגניטוד, אלא העליתי רק בריבוע, כן, בעצם ביצעתי את פעולת ה-power. ולא ביצעתי שורש מפני שפעולת השורש היא פעולה בזבזנית מבחינת משאבים בחומרה, ומפני שגם אני יודע מה המטרה שלי, והמטרה שלי היא למצוא את הפיק, אז לכן אין לי סיבה לבצע את השורש. בנוסף לזה, נשים לב, אני בעצם מדבר על החלק של, אני יכול בנוסף לזה להכניס, אז כמו שאתם רואים זה החלק של המקסימום הלוקלי, אני יכול להכניס לתוך הסימולינק בעצם קוד מטלאב, אוקיי? ואני אוכל לבצע את זה ולהכניס לבלוק סימולינק את קוד מטלאב על ידי זה שאני אוכל להכניס לשם פעולות של בקרה לוגיות, כמו לדוגמה if else, switch case, FSM, finite state machine, וכדומה, והרבה פעמים גם הרבה יותר קל לי לכתוב את זה במטה בפעולות בקרה כאלה, אוקיי? ובעצם בואו נזכן שהיה לנו קוד מטלבי שיכלתי לבוא ופשוט לקחת את אותו קוד, את אותו חלק, לבצע שינוי קטן, פשוט להעתיק אותו ולהכניס לבלוק המטלב פונקשן שלי, כן? בסימולינק. אבל אני רוצה לציין משהו אחד.
אם תכניסו את כל האלגוריתם שלכם ללא שינוי לסימולינק, אז בעצם פגעתם במטרה שלשמה עברנו לסימולינק, כן? אותו מידול חומרתי של טיימינג ופעולות נוספות שנבצע בהמשך. מעולה. עכשיו, אני רוצה להראות לכם את הטסט-בנץ' שלי, כן? אז מה שאני מבצע פה, אני מייצר איזשהו טסט-בנץ', שאני מריץ את ה-MATLAB רפרנס שלי בשלב הראשון. לאחר מכן, אני מריץ את המודל סימוליק, ממש בצורה תכנותית, כן? בעצם, רק שנייה. סליחה. אז אני בעצם מייצר את מריץ את הסימולינק שלי מתוך המטלאב, ולאחר מכן מבצע השוואה בין המודל הסימולינק שלי לבין מודל המטלאב, כן? המודל הסקלרי שלי. ואם נסתכל על ההשוואה ביניהם, אנחנו נראה את השגיאה שקיבלתי, אוקיי? היא שגיאה מאוד מאוד קטנה. ההשוואה בין המודל המטלבי למודל הסקלרי של הסימולינק, קיבלתי E בסקת מינוס 17, שזה מספר קטן נורא, שמגיע בעיקר משגיאת מכונה כתוצאה מהפלוטינג פוינט, ובתכלס אני יכול להתייחס לזה כאילו זה 0, אוקיי? מעולה. שלב הבא אנחנו קוראים מיקרו-ארכיטקטורה. ושל החומרה. בעיקרון, מה שאנחנו נראה בשלב הזה, זה הכנת המודל ליצירת קוד HDL. נחליף כמה מהבלוקים שיותר יעילים, לבלוקים שיותר יעילים מבחינה חומרתית. הוספת סיגנלי בקרה ופייפליינינג. ועוד כמה דברים שדומים לזה. אז בואו נראה את זה. אז אם נסתכל על החלק השני שלנו, על השלב השני, אז אם אני מסתכל על המודל שלי, אני כבר אחזור למה שראינו, מה שביצעתי פה בחלק השני, הוא בעצם קיבצתי את הדבר העיקרי בעצם לתוך סאב-סיסטם של DUT. כן, design under test. בעצם כל החלק שהולך להיות כאן, הולך לעבור בעצם HDL, כן, לחומרה, והוא צריך להיות קומפטבילי ליצירת קוד HDL, וכל מה שנמצא מסביב זה בעצם הטסטבנץ' שלי, כן, ואותו אני אוכל ליישם בכל בלוק או מודל של בכל בלוק של סימולים, אפשרי. אז בטח השאלה אני שאלת היא, אוקיי, אז מה הם בעצם אותם בלוק, איך אני יכול לדעת מה הם הבלוקים שהם קומפטבילים ליצירת קוד HDL? אז את זה אני יכול לראות על ידי ה-Library Browser, אוקיי? אם אנחנו ניגש לדוגמה לסימולינק שלי, אז אני אראה שבספריית הסימולינק יש לי כמה וכמה בלוק סטים של בלוקים שונים, ויש פה חלק גדול מאוד שיכול להיות בעצם הוא קומפטבילי ליצירת לקוד HDL. אבל מה הדרך הכי פשוטה לזהות את אותם בלוקים? זה פשוט לגשת לספריית ה-HDL, שהרבה מהבלוקים שנמצאים בסימולינק פשוט משוקפים לספרייה הזאת, אוקיי? וכל מה שנמצא פה הוא קומפטבילי ליצירת קוד HDL. בנוסף לזה קיימים עוד כמה ספריות או סטים של בלוקים שהם ייחודיים לספרייה הזאת, כמו רמים למיניהם ועוד כמה דברים. ובנוסף לזה יש לנו כל מיני בעצם ספריות שהן ייחודיות לדומיינים מסוימים, כמו Digital Signal Processing או Communication ועוד. אז אם אנחנו חוזרים למודל שלי ולשינוי שביצעתי, אז מה שעשיתי כאן, החלפתי את הבלוק הפילטר שלי, אוקיי? לבלוק שהוא יותר אופטימלי או יעיל מבחינה חומרתית. ומה זה אומר? אוקיי?
אז אני אוכל, בעצם כשאני מתכוון שמשהו יותר יעיל, אני מתכוון לבלוק הספציפי הזה שמספק ארכיטקטורה שהיא ארכיטקטורת, מה שנקרא סיסטוליק ארכיטקטור, כן? שהארכיטקטורה הזאת ממפה בצורה מאוד טובה ל-DSP slice ב-FPGA, בין אם אנחנו מטרגטים את אותם מכפלים, כן? ובכלל את כל המבנה, ל-DSP slice ב-FPGA, ואם אנחנו מטרגטים גם ל-Xilinx, וגם אם אנחנו, כמו שאנחנו רואים בשקף הזה, וגם אם אנחנו מטרגטים לאלטרה ואינטל. אז הארכיטקטורה הזו נועדה באופן ספציפי לתרגות FPGA שזמין בבלוק הזה. בנוסף, אז אם נסתכל, יש אפשרות נוספות של הארכיטקטורה בבלוק עצמו, כמו לדוגמה טרנספוז, direct form transpose. ומה שהארכיטקטורה הזאת, היא משמשת אותי בעיקר ל-ASICים, שבעצם ארכיטקטורה שמופת בצורה טובה מבחינת הטיימינג, אוקיי? מעולה. בנוסף לזה, אותו בלוק מספק לי את אותו ואליד, ממשק ואליד, שבעצם די נפוץ מבחינת חומרה, בשביל לדעת מתי המידע הוא ולידי או לא. ובנוסף, אם תשימו לב, אני גם יודע את המידע של ה-latency של אותו בלוק שמתקבל מאותם, של אותו פילטר. זאת אומרת, יהיה לי בפנים פייפלנינג שבעצם מוכנס בצורה אוטומטית לתוך אותה ארכיטקטורה, וזה מחבר אותי בעצם לחלק הנושא הבא של אותו פייפלנינג, אוקיי? אז יש לי שלוש תצורות הוספת פייפלנינג או רגיסטרים, עוד מעט ניתן לזה שם קצת שונה, בסימולינק, אז אחת האפשרויות, כמו שראיתם כבר דיברנו עליה, זה הוספה אוטומטית לבלוק הזה. דבר נוסף זה אותם דיליי בלוקס, אוקיי? אז הדיליי בלוקס שאני רואה כאן, הוא בעצם ימופה לי לרגיסטר או פליפ פלופס בחומרה. וגם כאן, אוקיי? בנוסף לזה, אנחנו, כאשר נייצר קוד, אנחנו בעצם נוסיף דילייס ספציפיים לחומת FPGA, על מנת למפות בצורה מיטבית את אותם מכפלים, כדי שימופו לאותם DSP slice. כן? מעולה. אז בואו נעבור לטסט בנץ', והדבר העיקרי שרציתי להראות לכם בחלק הזה, בשלב השני של הארכיטקטורה, הוא כשאני מריץ את הטסט בנץ', אז מה שביצעתי עד עכשיו, ביצעתי את הארכיטקטורה, ארכיטקטורת החומה, ואני, שימו לב שאני מאוד מאוד קרוב כבר, חוץ מאמרה לפיקס פוינט, בעצם לשלב יצירת הקוד החומרתי, כן, ה-HDL. ותשימו לב שהשגיאה שקיבלתי היא אותה שגיאה כמו שקיבלתי בשלב הקודם, מה שאומר שבעצם הארכיטקטורה שלי ממודלת בצורה טובה. וזה מחזיר אותי, זה מוביל אותי לאחד היתרונות הגדולים בוורקפלו הספציפי הזה. זה העובדה שאתם יכולים להפריד ארכיטקטורה מקוונטיזציה, בעצם לשני שלבים נפרדים. בשבילי זה אחד היתרונות המשמעותיים של הוורקפלו בהשוואה לכתיבה ידנית של Verilog או VGL, מפני שכשאתם כותבים קוד, אתם בעצם מבצעים את שני הדברים באותו זמן, וכשאתם רואים הבדל קטן בין הקוד הידני לאלגוריתם המקורי, זה קשה מאוד להבחין האם זה קשור לקוונטיזציה, או שפספסתם שורה בדגימה שנראה כמו רעש קוונטיזציה, אוקיי? אז באמצעות ה-workflow הזה, ניתן לאתר במדויק שהארכיטקטורה שלכם נכונה מבלי שהקוונטיזציה תחסה את השגיאה. זה הדבר המרכזי שרציתי לציין בשלב הזה. אז בואו נעבר לשלב השלישי,
שזה השלב המרה לפיקס פוינט. לתכנון, אז בעצם יש לנו עוד איזושהי שאלת פול. אז לתכנון האופייני של אלגוריתם, לדוגמה סיגנל פרוססינג, אין המון החלטות פיקס פוינט שאני צריך לקבל מבחינת הבלוקים שקיימים במודל. לרוב אנחנו ניתן לדברים לזרום, ונקבל החלטות רק בנקודות מסוימות. וזה נכון במיוחד לתרגות FPGA. אז חשבו על מה אני מבצע כאן בסאבסיסטם של הפאוור. בעצם, אם תשימו לב, המידע שמתקבל לי, מידע מתוך הפילטר אאוט, אוקיי? בפול פרסיז'ן עם 40 ביטים, כן? מה שאני הולך לבצע, אני בעצם הולך לקצץ ל-18 ביט את ה-word שלי, כן, את המספר הביטים, מפני שאני הולך לבצע הכפלה ולהכניס, אני בעצם מכניס את הסיגנל לתוך מכפל, שאנחנו מעוניינים למפות, כמו שציינתי גם מקודם, את אותו מכפל ל-DSP בלוק. הרבה מה-DSP בלוקס ברכיבי FPGA הם 18 ביט באופן טבעי, 18-18, תלוי בחומרה, באינטל אלטרה זה 18-18, 19-19, פה זה 18-25, אז התוצאה שיוצאת, כמו שאמרתי, מהמכפל היא בפול פרסיז'ן. שימו לב 18, אז הייתה לי 36 כמובן, ונוספים לי עוד כמה ביטים, וגם כאן אני ארצה לקצץ ל-18. אז מה שביצעתי זה בעצם השמטה של הביטים, וזו מבחינתי, אם תשימו לב, מה שאני מבצע כאן, זה ערובה לכך שלא יהיה לי אוברפלו, ומדוע זה. אז אם תסתכלו, יש לי פה מספר שהוא signed, ה-S הזה מציין לי את ה-sign, אוקיי? גודל הביטים הוא 40, והמספר אחרי הנקודה בעצם אני מקדיש לו 37 ביטים, אוקיי? שימו לב, אחרי ה-convert, בעצם אותו יש לי גם sign, 18 ביט, ו-15 אחרי הנקודה. בעצם שמרתי על 3 ביט של integer, אוקיי? גם כאן וגם כאן, בעצם אני מוודא שלא יהיה לי כאן איזשהו אוברפלו. אוקיי, אבל השאלה היא, האם אני משתמש בביטים שלי ביעילות, כן? אם יש לי פיקס פוינט שבחרתי, האם אני משתמש בפול רנץ' או אני יכול להעביר חלק מהביטים למיקום שונה? אז בואו נסתכל על איזושהי הדגמה בחלק השני, השלישי סליחה, שתסביר את הנקודה. אז אני מסתכל על החלק השלישי, שבו אם תשימו לב, כל המידע יהיה לי פיקס פוינט, אוקיי? אז בעצם אני מקבל בפול פרסיז'ן כ-40 ביט את המידע מהפילטר, ונכנס ל-40 ביט, וכמו שציינתי מקודם. עכשיו, אני רוצה בעצם לענות על השאלה של האם אני משתמש בביטים שלי ביעילות, ובשביל זה אני הולך להשתמש ב-Fixed Point Tool, מה שנקרא Fixed Point Tool, ואני הולך להשתמש ב-Range Collection, אוקיי? מה שה-Range Collection יבצע בעצם, הכלי הזה, מחליף בעצם באופן זמני, אם תשימו לב, את ההחלטות של הפיקס פוינט במודל לפלוטינג פוינט. רק כדי לראות מה הערך האמיתי שמתקבל דרך כל הבלוקים ומוצא את כל ערכי המקסימום והמינימום. אוקיי? אז בואו ניקח את הבלוק הזה לדוגמה. אני אחץ על פיקס פוינט טול ריזולטס. ותשימו לב שהוא מראה לי את ההחלטה שביצעתי פה, אוקיי? אז יש לי את המספר של sign,
18 ביט, הוא ספציפית נותן לי מידע על הבלוק הזה. signed 18 ביט עם 15 פאקשנר, אוקיי, ונותן ממש תערכי מינימום ומקסימום ואת הפרסישן. אבל תשימו לב שבתוצאת סימולציה, קיבלתי ערכים שהם לא, לא מגיעים לביטים מסוימים, וממש אני יכול לראות את זה בהיסטוגרמה שלי כאן, אוקיי? החלק האפור, אוקיי, זה בעצם האזורים שלא הגיע, לא הגעתי לביטים האלה. וזה בעצם ביטים שיכלתי לחסוך או להעביר אותם לאזורים אחרים, כן, לפרסיז'ן. ושימו לב שככל שאני מתקדם בתהליך, החלק הזה גדל. אוקיי? אז זה בעצם חלק מהאפשרויות שאני יכול לבצע עם הכלי הזה, ולהשתמש בביטים שלי ביעילות. אז בואו נסתכל על הטסטבנץ' של השלב השלישי, אוקיי? לאחר שאני מבצע, שוב, השוואה בין המטלאב רפרנס שלי לסימולינק רפרנס, שהוא כרגע בפיקס פוינט. אז בטח אתם שמים לב שהשגיאה היא, המקסימלית היא הרבה יותר גדולה, כן? אני ממש רואה את זה כאן, הרבה יותר גדולה ועדיין מקובלת מבחינת שגיאת קוונטיזציה. ומשום שביצענו את שלב הביניים ובדקנו רק את הארכיטקטורה בפלוטינג פוינט, אנחנו יכולים להיות בטוחים שאלו שגיאות קוונטיזציה. אוקיי, וזו נקודה חשובה. אוקיי, אז בשלב הזה אני כבר יכול ללכת ולייצר קוד, זה מה שאנחנו נעשה, לייצר קוד ולהתחבר לכלי הסינתזה. אז מה שאני אעשה זה אני הולך להשתמש בגוי שיעזור לי בתהליך של יצירת קוד וסינתזה, ומה שהגוי הזה יעשה, בעצם יעזור לי להתממשק לכלי הסינתזה שלי, אוקיי? אם אנחנו מדברים על תרגות ל-FPGA, אם זה קוורטוס, ויבאדו או של מייקרו סמי, ו... מה שאני אעשה, אז בואו נפתח את אותו גוי, על ידי זה שאני, כמו שאמרתי, אני אחץ על ה-Workflow Advisor, ויופיע לי הדבר הבא, אוקיי? ובגוי שלי אני אוכל ממש לבוא ולבחור את אותה חומרה רלוונטית שאני רוצה לטרגט אליה, להתחבר לכלי הסינתזה הרלוונטי, אותו ויבאדו, לבחור את השפה, את השפה הרלוונטית שאני מעוניין לתרגם אליה, כמו זאת אומרת VHDL או Verilog, לבחור איך הקוד שלי ייראה, אוקיי? ולאחר מכן לייצר קוד HDL. לאחר שייצרתי את אותו קוד HDL, אני בעצם בשלב הזה יכול, בעצם לא יכול, אני בעצם מה שאני מבצע, אני פותח פרויקט בויבאדו, אוקיי? ומבצע ריצת סינתזה מאחורי הקלעים של האלגוריתם שלי, וממש מושך את הנתונים לסימולינק. זאת אומרת, אני לא צריך ממש לפתוח את הפרויקט, אני יכול גם לבצע את זה דרך הפרויקט, אבל גם אני יכול לבצע את זה דרך סביבת הסימולינק, ואני אקבל נתונים כמו DSP slice, רגיסטרים, לוטים וכו', וגם על הטיימינג שלי. אוקיי? אז מבחינתי, ייצרתי קוד, בדקתי את הסינתזה, וסיימתי מבחינתי את התהליך. עכשיו, משהו נוסף, רק ששכחתי לציין, זה שאם נסתכל, אז הפיקס פוינט, דיברנו לפני כן על הפיקס פוינט, אז הפיקס פוינט זה לא הכל. 95% מהדיזיין שלנו ב-FPGA ו-ASIC, אנחנו משתמשים באמת בפיקס פוינט. אך לפעמים יש שימוש בפלוטינג פוינט. כן, ואנחנו יכולים לספק מה שאנחנו קוראים לו native floating point, אוקיי? כשאנחנו אומרים native, אז אנחנו לא משתמשים במקרוס של FPGA vendors, זה לא IP core, זה קוד שניתן לייצר ולקחת לכל חומרה
אנחנו פשוט מבצעים מניפולציה על ביטים בפלוטינג פוינט עם המנטיסה והאקספוננט, ומייצרים קוד גנרי שתוכלו לקחת לכל חומרה. זה לוקח יותר חומרה, אבל ניתן להשתמש בזה אם מעוניינים בצורה, בתחום דינמי מאוד רחב, או מעוניינים להגיע לחומרה בצורה מאוד מהירה, ללא השקעה בזמן על הפיקס פוינט. אוקיי? אז דיברנו על הסינתזה ויצירת קוד. אני רק רוצה להוסיף שהיכולת, כן, אני רק רוצה להוסיף שהיכולת לייצר קוד זה לא סוף הסיפור. למהנדסי הווריפיקציה שנמצאים כאן זה רק ההתחלה, שצריכים לקחת את הקוד שנוצר או נכתב ידנית ולבדוק אותו. אז יש מספר דברים שיוכלו לעזור לכם עם משימת הווריפיקציה. ואם אתם מייצרים קוד HDL, יש משהו שפשוט תוכלו לעשות, ותחשבו על זה, כשאנחנו מייצרים קוד HDL, אנחנו בנוסף לזה, מספקים לכם גם את הטסט בנץ' שעוזר לכם לבדוק את הקוד שנוצר בסימולינק, כן? אז משום שהשתמשתם בסימולינק, יש לכם איזשהו סטימולוס, אני מזכיר לכם, כן? שבדקתם את ה... הרצתם עליו את ה... את האינפוטים לאלגוריתם בתצורה מסוימת, ושעזר לכם לבדוק את הדיזיין בסימולינק. אז לאחר שיצרתם את הקוד, ייצרנו את הקוד בשבילכם, אז השאלה היא איך תוכיחו שהקוד בסימולינק, ובעצם המודל בסימולינק, לבין הקוד שנוצר, הוא זה. אז מכיוון שכבר יש לכם את אותו סטימולוס, אנחנו פשוט נייצר לכם טסט וקטור שתוכלו לקחת לסימולטור RTL, ובצורה אוטומטית הטסט בנץ' הזה יבצע השוואה בין האלגוריתם הסימולינקי לבין הקוד HDL, ובגדול מה שאנחנו נראה זה משהו בסגנון הבא. אוקיי, אנחנו פשוט נביא את האינפוטים ואת האוטפוטים ונריץ את ה-RTL ונקבל איזושהי תוצאה של פס או פייל, האם המודל שווה לקוד ה-RTL או לא. אוקיי? בנוסף לזה, ישנם מצבים שאנחנו נרצה לשלב קוד RTL-י לתוך המודל הסימולינק. ובעצם החלק הקטן הזה, או IP שנרצה להשתמש, שכתוב ב-HDL, נוכל לשלב למודל הסימולינק, ואז לייצר מכל הדבר הזה קוד HDL. ומה אם נרצה לדוגמה לסמלץ את כל האלגוריתם הזה בסביבת הסימולינק, עם קוד ה-HDL, אז אנחנו פשוט נשלב באמצעות איזושהי קוסימולציה, את הסימולטור ה-HDL-י בריצה בשילוב עם הסימולינק, ונוכל להריץ מתוך הסימולינק את כל המודל שלכם בבת אחת. אוקיי? הדבר הנוסף הוא, חוץ מלהכניס קוד, אנחנו גם יכולים להוציא את אותם טסט בנצ'ים, או את אותה סביבת סטימולוס שייצרתם בסימולינק, למהנדס הווריפיקציה, כן? לעזור להם, לחבר'ה שבשלב הבא, בסביבת הווריפיקציה, וממש להביא להם מה שנקרא DPAC, אוקיי? איזושהי קומפוננטה שאנחנו עוטפים אותה בסיסטם ורילוג, והם יכולים לשלב את זה בסביבת ה-UVM שלהם, ה-Universal Verification Methodology, ובעצם לעזור להם בתהליך בדיקת הקוד. אוקיי, אז מבחינתי זה סוף המצגת, אני מקווה שהמצגת והדוגמה שראיתי כאן על הפולס דטקטור הראו את היתרונות בשימוש במטלה וסימולינק כ-MBD ביישום אלגוריתם לחומרה, ואיך זה יכול לעזור לכם לייצר דיזיינים במהירות ובפחות שגיאות. אם אתם שואלים מי משתמש בכלים היום,
אז יש הרבה מאוד לקוחות, יש כאן כמה כאן, אבל יש עוד הרבה מאוד באתר שלנו ועוד כמה שאסור לי לדבר עליהם, אבל הרבה אנשים בעולם ובישראל משתמשים בכלים שלנו ומבצעים דיזיין ל-FPGA ו-ASIC, אז הנה לכם כמה דוגמאות. בנוסף לזה, אני צירפתי למצגת את אותו self-guide tutorial שדיברתי עליו, שבעצם איזשהו מדריך לאיך לבצע את אותו דוגמה שציינתי עכשיו, הפוס דטקטור, בעצם כ-workshop כזה, ובנוסף לזה הוספתי גם איזשהו evaluation guide, כן, איך אני יכול לבצע ארכיטקטורה נכונה בסימוניק לחומרה, ועוד שני וובינרים בנושא של פיקס פוינט והנושא של וריפיקציה שנגעתי בו ממש מעט. אז השלב הבא בעצם זה ללמידה, הוא בעצם הקורסים שיש לנו, שבעצם קורס של סיגנל פרוססינג with סימולינק, וכמובן יצירת קוד מתוך הסימולינק, שאלו התאריכים הקרובים. אני אשמח אם תענו על המשוב בזמן שאני אענה על חלק מהשאלות שנשאלו. אז רק שנייה, יש לי פה... אוקיי, אז חלק מהשאלות אני רואה שכבר עניתי במהלך ההרצאה, כמו utilizations. כן, אז מישהו שאל, האם הכלי מספיק חכם להחליף מכפלים במסכמים מחסרים עבור כניסות של פלוס מינוס אחד, אז כן, הוא מבצע את זה. ממש זה אפילו בשלב אפילו יותר נמוך, זאת אומרת, כבר כשאתה מבצע את הפילטר עצמו בסימולינק, אתה תבצע את זה ממש שם, כן? עוד שלב אפילו מקדים. אני מניח שדאטה רייט, מישהו שאל, what about data rate of resource utilization in the FIR? אני מניח שהתכוונו לשאלה של מה קורה אם יש לי data rate שהוא יותר נמוך מה-clock rate, ואז אני יכול לנצל משאבים, כן? אז ספציפית כאן, אנחנו כבר רואים שאנחנו מנצלים כמה מהמשאבים, אבל בנוסף לזה שהיא מה שנקרא parallel serial systolic, שאנחנו בעצם מבנה, שאנחנו מבצעים איזושהי פרליזציה, חלק סיריאלי, חלק פרלל, על מנת לאפטם מבחינת הארכיטקטורה, ושימוש במכפלים, בעצם להשתמש בהם כמה פעמים, כן? על ידי זה שאני בעצם מגביר את הקצב. זה לגבי זה, ויש לנו עוד כמה וכמה יכולות, לא רק בפילטרים, כמו resource sharing שאני יכול לבצע בצורה מהירה. זאת אומרת, בואו ניקח דוגמה, אם אני יכול להיכנס לבלוק מסוים, לבחור יכולות של GL blocks, אז תהיה לי את האפשרות ל-sharing factor, כן? אני ממש יכול להחליט, ומה שהטול יבצע, הוא יזהה את אותם מכפלים ספציפיים שאני משתמש בהם. דוגמה, יש לי פה, לדוגמה, יש ארבעה מכפלים, אני אוכל להגביר את הקצב ולהשתמש רק במכפל אחד, אוקיי? זה חלק מהיכולות. בואו נראה איזה שאלות היו. יש לי שתי מקומות שאני צריך להסתכל, אז רק רגע. גם בצ'אט אני רואה שחלקכם רשמתם. כן, אז הרבה מהשאלות כאן
נשאלתי, אז אני רק אסכם שבסימולינק, כמו שאמרתי, הוא ממש, הוא כלי דיזיין לכל דבר, אני יכול גם לתכנן אלגוריתם בקצבים שונים, ובעצם יהיה לי פה כמה וכמה קצבים שאני יכול לייצר, וכך גם בקוד ה-HDL תהיה לי את האפשרות לבצע קצבים שונים באלגוריתם, גם בקוד, זאת אומרת, כמה קלוקס חיצוניים, או בעצם חלוקה של הקלוק באמצעות איזשהו PLL, את כל הדברים האלה אנחנו נוכל לבצע. זהו לגבי זה. אני חושב שעניתי על רוב השאלות. תודה רבה.